אז מה קורה אנשים? אני בעוד סרטון אחד של בואי תעבור והיום אני עומדת לשחק במשחק של תבחר סקינים. אוקיי, יאללה. בוא נתחיל. אוקיי. וואו, לקחתי בול בזמן. מה שנבחר את זה. לא יודעת שנראה לי נבחר את זה. יאללה, בואו כולם. יהיו חביבות שלי. טוב. ועוד איך. אימא'לה! תמותי. כולם, כאילו, זה... אני היחידי ש... אני חושב שזה קרב. הורגים אותי! הורגות אותי! אימא'לה. לא מאמין שהרגו אותי. אני לא מאמין שהרגו אותי. טוב. איזה סקין יפי. איזה סקין. סתם. חתול חמוד. אני רוקד פה בכיף שלי. עד הריקוד בצד. טוב. יאללה. 4 נגד 3. אוקיי, באחד הם יותר ממני. נראה שאנחנו נצליח. יש לי חרב מטורפת. זה דבר ראשון. עכשיו זה טקו. כן, זה טקו. אפילו לא טקו עכשיו. ביי. אוי! זה כן טקו. שתיים. די, תמותי! אחות, לא מאמין. טוב, יאללה, תנצחי! יש! בום! לפנים שלהם, למה פנים שלהם? אני משלם את זה, אני רוצה שלכם בקשת. שולה, אני נראה לי 210. כן, 210 שקלים יקרים. אני הולך להכניס לו. אני יודע שאני היחידי שיהיה פה. אני יודע, זה סקין לא טוב. בלי להעליב את האישה. אבל שאני זה... אוקיי, אני היחידי, אבל לא מבין... אני לא... מי שבחר את הסקין הזה, אני לא מבין מכאן. מי ששם אותה. אני לא בוחר את הסקין שלה. בוגדות. למה לא מורידה בכלל? שעשיתי את זה? מה חשבתי לעצמי שעשיתי את זה? זה מצחיק. טוב, זה סקיל אחד חמוד. לא, זה קטן. יש לי... מה? זה נראה לי... זה כולם פה. גו! לא! אוקיי, מה אני מצפה לעצמי? אבל למה אתם עושים את זה? באמת. למה? אני לא יכול... אמרתי לכם, צריך לכם בקשת. אף אחד לא נראה לי... אני צריך את זה שאני אהיה פה. שווה. טוב. אני רוצה שכולם פה יהיו חברות שלי. כבר אמרתי את זה, אבל... אני רוצה שכולם יהיו חברות שלי פה. ולא, כנראה... לא כרגע. אבל נגד כלום. וואו. טוב. עכשיו ניצחנו, אבל לא קיבלנו כסף. למה בחרתי את הסקין הזה? איך אני לא ראיתי אני לא אומרת את המדינה הזאת אפילו, איך אני לא ראיתי את הסמל הזה, הסמל המכוער הזה. באמת, מה זה? אני לא רוצה להגיד את זה,
פעם הבאה אני אשים אותה, לא אכפת לי. נראה לה שישראלים ינצחו את המדינה הסבל הזאת. לא זוכר איך קוראים לה. אז כן, זה מעניין. טוב, אנחנו נצחו אותה. נצחות. זה לא מה שאני בת, אני פשוט בסקיל של בת, אבל אני צריכה להיות כמו בת. אוקיי, יאללה. אחרי איפה הזאתי של פלסטין נראה לי, לא יודע איך קוראים למדינה. נראה לי פלסטין. לא יודע איפה. איפה זה? רגע נקרא. אני כבר יכולה פה קצת. בוא נראה. איפה הזה שבפלסטין? תקנו אותי במקומות אם אני לא אומר פלסטין, אבל אם אני לא אומר כלום יאללה. הנה, שורפים אותי! אתם רואים? שאני באמצע משחק. וואו. איפה היא? איזה שם על זה אני לא זוכר. לא זוכר אותה. יאללה. אכפת. כנראה שהיא. יאללה, אני בודק איפה היא. לא היא. טוב שאני אעשה. טוב, יאללה. ביי. חיים קשים. למה אני אומרת את זה בכלל? אני לא שולט על עצמי. סתם. 2 נגד כזה. אין לי פה ספור את זה. תרגי אותה, אחרות! רגע, ראית את זה! תהיו עליה. היא אומרת לו עם הראש. היא אומרת לו עם הזה. אם נהנתם מהסרטון אז שימו לייקים, והמטרה שלנו היום זה 20 לייקים. יאללה, ביי.